ברוכים הבאים לבסד אינשאללה. היום יש לנו תוכנית מלאה בהפתעות, דברים טובים, ולצערי גם דברים רעים. בסד? אינשאללה. מתחילים. וואו, איזה ריח של קפה. ואנחנו יושבים לנו כאן על כוס קפה, ואחרי שבוע נורא והיום שהיה לנו. צערי, כן, את יודעת. לפעמים אני שואלת את עצמי, אולי אנחנו סתם מנסים ליצור איזה בועה דמיונית כזו, שיהודי וערבי, יהודיה וערבי יושבים יחד על כוס קפה, וכל העולם סביבם עולה בלהבות. מה אתה חושב? שוקרן. תשמעי, ברור שזה שבוע לא קל, גם במציאת ששת החטופים. כמובן שגם לא מדברים תוך כדי שיש גם, אמן, שיש גם כמובן הרוגים ונרצחים בעזה, שכמובן את זה אף אחד לא מעניין. אבל אתה יודע, את החיים ממשיכים, החיים חזקים יותר מהכל. גם תכלס, אני חושבת לעצמי, אין לנו הרבה ברירות, כי מה, עכשיו נוציא סכינים, נלחם כאן באולפן, זה יפתור לנו איזושהי בעיה? לא. וגם ראינו מה קרה בבאר שבע. תשמע, המשחק בבאר שבע בכלל זה היה הזוי, כאילו בטרנר שהיה את המשחק מול בני סכנין. אני לא יודע אם זה לקוח מאיזה סרט קומדיה או זה סרט אקשן של לראות פשוט אוהדים שרצים עם מקלות, סכינים, כלי תקיפה. וכאילו אני יודע שתמיד יש נקודות בכדורגל הישראלי, אבל זה נראה לי אחת רגעי השפל. רגעי השפל שכאילו... אני סתם שואל את עצמי, בוא נגיד שהם לא היו מפנים, כי הם שימו שחלק מאוהדי בני סכנין יפנו גב להמנון. נגיד שלא יפנו גב להמנון, או לא יודע מה. מאיפה הם הביאו את הכלים? איך הם כל כך מוכנים כבר מראש? איך ידעו שהולך להיות משהו? זאת אומרת, זה לא היה, קוראים לזה, אימפולסיבי, או שזה קרה בפתאומיות. זה היה מתוכנן. אני עדיין שואל את עצמי שאלות. עדיין לא ברור מה קרה שם, כן? זה הכל, מתחקרים את כל העניין. אבל מה שברור היה בעצם שהיה איזשהו אקט של מחאה, של פועלי בני סכנין, שהם אמרו, בזמן ההמנון יפנו את הגב, כי בעצם הם מרגישים... חשוב להדגיש חלק, חשוב להדגיש חלק. כן, חלקם. חלקם, לא כולם. כמו שגם לא אפשר עכשיו להכליל את כל אוהדי באר שבע, שאוהדים טובים מכל הקבוצות, זה קומץ, קומץ של ארסים. אם אתה היית שם, מעניין אותי, מה היית בוחר לעשות בקטע הזה של ההמנון? זה נושא אחר באמת, לתוכנית אחרת אולי להמנון. ההמנון הוא מקום, בוא לא נשקר, הוא לא מייצג אותי. ולא, אני רק אומר את זה, גם אפילו ישראלים יהודים אומרים את זה. אני לא נפש יהודי הומייה, לא מתחבר למסר שם. אני לא יהודי, מה, אני אשקר לעצמי? והמנון צריך סוג של לאחד את האזרחים, או להיות איזה משהו ביחדנס. ואני לא מרגיש, לא מרגיש שייכות. That being said, אני כסמך יכולתי לפעול אחרת. יכול להיות שלא הייתי מפני גב. כבר חוויתי את זה גם פעמים שהייתי בהמנון. ופשוט הייתי או קם, או ממשיך לשאול, לא עושה משהו פרובוקציה, גם אם אני הכי צודק בעולם, במיוחד בתקופה הזאת, כי זה גם קרה, תחשבי שזה קרה, המשחק גם קרה אחרי שמצאו את החטופים, היה גם הפגנות בכל הארץ. המצב היה מאוד מאוד רגיש. שאני מבין הכל, אבל אני רק, השאלה הזאת שתמיד תחזור על עצמה, באמת חיכו שהם יפנו את הגב ופתאום מצרו קרשים, פתאום כלי תקיפה, כאילו, עוד פעם, לא להשוות. לא למדו כלום משביל האוקטובר, כאילו, אנשים באים עושים מה שבא להם, לוקחים את החוק לידיים, פורצים עכשיו, מה יקרה בפעם הבאה? פעם הבאה מישהו לא בא לו בטוב ש... יש גם את האכזבה הזו שלא נשארה לנו חלקה אחת, כאילו, נקייה מפוליטיקה. לכל מקום זה בא ורודף חרד. אבל נשמה יקרה לי, הכדורגל הישראלי תמיד היה גזען. גם כשהם אומרים, שורפים לכם את הכפר, שתקו על זה. כשהם אומרים, מוחמד מת, שתקו על זה. כשהם אומרים, לא יודע מה, מוות לערבים, שתקו על זה. מה את מצפה? אז זה ברור, הנה, זה בדיוק, זה התחיל לפני כמה שנים, לא רק... רק בגלל הפניית הגב. זה הכל הידרדרות. אתה יודע, אתה מדבר על הפניית גב, וזה מזכיר לי גם מה שקורה בחברה החרדית, שגם שם אנחנו מכירים שהרבה מאוד חרדים לא מזדהים, גם כן לא עם ההמנון, לא למשל עם הצפירה, עם הרבה מאוד אלמנטים שמייצגים מבחינתם את הממסד. ואז באמת יש הנחיה כזו, אני זוכרת שאני למדתי בסמינר, אז אמרו לנו, אם אתם הולכות ברחוב ופתאום אתם שומעות לדוגמה הצפירה, או אתם רואים איזה... לקום כדי לכבד, כי כולם מסתכלים עליכם, ולא חלילה לפגוע ברגשות של אחרים, ולתת את הכבוד הראוי. אבל למשל, אם חרדי ישמע את ההמנון, הוא לא מרצונו חופשי, הוא לא יקום ויעמוד, כי גם יש איזשהו נתק בינו לבין הממסד, בינו לבין המערכת. ואולי זה משהו שמדינת ישראל צריכה לחשוב, למה כל כך הרבה אזרחים ואזרחיות שלה, גם מהחברה הערבית, גם מהחברה החרדית, מרגישים מנותקים בעצם מהמערכת, וגם אנחנו לעצמנו צריכים לעשות את החשבון נפש. אולי נעשה המנון מיוחד לערבים וחרדים. טוב, עכשיו נעבור למשהו קצת אחר, וואלה אישי. אמ
נחשוב אולי משהו, אני ועד פעם הבאה, אולי נוסיף משהו להימנון, נחשוב על איזה משהו, רק כדי לסגור את הפינה הזאת. הפעם אני אדבר איתך... סלם עליכו, משהו באיזה מילה כזה. לא חייב סלם, גם לא כבש, כן? כמו שאומרים, כבשים, שבשים. שמי, הפעם אני אדבר איתך על, על משהו שהוא פעם ראשון מתמודד איתו, שזה ללמוד פאקינג ריקוד. וואו. הבת זוג שלי החליטה, והפתיע אותי. מה זה החליטה? החליטה, אמרתי, תקשיב, חמוד, חביבי, יש לנו שיעור אלו לריקוד. אלו החיים, חביבי, אתה מתחתן. זו רק ההתחלה, שתבין. טוב, אני מדמיין את עצמי במקום טוב, אני מדמיין את עצמי במקום טוב. אתה כבר במקום טוב. ברוך השם. אתה מאורס, זה נהדר. כן. אז בקיצור, הלכנו לרקוד, ללמוד ריקוד, ריקוד מיוחד, שאני לא אראה לאף אחד, כי כולם יראו בחתונה עצמה. רק לי אתה מראה, רק לי, אין דבר כזה. גם לך את לא תראי, אבל אני מוכן כן להראות, קודם כל אני אגיד לך את האמת, אני רקדן לא רע. רוקדים כוכבים, ברור שאני לא אלך, אני גם לא אדיין את עצמי, מספיק, יש לי את בסד אינשאללה, יש לי תוכן, מוזיקה, זה הדברים שלי. דווקא בא לי שיהיה לי חבר סלב כזה ברוקדים כוכבים. ואני חייב להראות לך את התנועות. יאללה, תראה לנו. זה הכי מצחיק. זה תנועות פשוטות, אני כאילו, אני מדמיין, מחזיק אותה. נהיה, נזכור, זה ככה, כן, אבל זה מעצבן. זה פשוט... ריקוד ערבי או מערבי? לא, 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 מערבי, הכי מערבי שבעולם. אופה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ואז כאילו, אני עושה כל... מדהים. כן, תקשיב, יש לך את זה, מה זה, סלו? זה יש שילוב של סלו עם, מה היא אמרה לי? עם רומבה, עם... עזבי, אני לא רוצה לדבר על זה. וואו, זה תורה שלמה, כאילו, עכשיו ללמוד. ונראה לי זה היה הרגע הכי מצחיק שלי בחתונה, בעזרת השם, לצחוק על עצמי קצת, זה טוב. איזה כיף זה. אבל אני רוצה פעם באה גם ריקוד ערבי. סגור. כי תקשיב, אני כזה אמרתי, יאללה, אני הולכת ללמוד ריקוד ערבי, אני הולכת להראות לכל החבר'ה שלי, למדתי משהו היום, פתאום הוא בא אליי עם ריקוד מערבי. מה, זה אופייני אצלכם אגב, כאילו יותר ריקודים מערביים בריקוד הדרמטי של אחרי הטקס הניסויים? כן, יש חבר'ה שלומדים דבקה, ויש חבר'ה כמוני, לומדים רומבה, אז הכל טוב. מגניב. אני הייתי רוצה להפתיע אותך הפעם, סבבה? תעצום עיניים. שנייה, אני עוצם. זה ירתיע אותך אם אני פתאום מסתפרת באולפן? לא. בטוח שלא? לא. אוקיי, אתה יכול לפתוח. מה זה נראה לך? איך קוראים לזה? תוספות של שיער. תוספת שיער, כן. אז אני אספר לך על תהליך שעברתי ככה בתקופה האחרונה. כמה שנים טובות למעשה. כמו שאתה יודע, בטח דיברתי על זה הרבה, התחנכתי בבית יעקב, סמינר חרדי בעיר בני ברק, ושם הייתה מאוד מאוד הקפדה גדולה על צניעות. היה לנו אפילו שיעורי צניעות. רגע, אנחנו מכירים בכלל או שנפגשנו הרגע? לא מכיר אותה, היא חטפה אותי, סתם. יש גם שבויים ערבים, שתדעו, גם פלסטינים נופלים בשבי, לצערנו. אי אפשר לצחוק על זה. בכל מקרה, אם נחזור ככה לענייננו, אז באמת בסמינר היה לנו ממש שיעורי צניעות, ויש גם בכלל ספרים על צניעות, ויש לך גיליונות ונערות שלמים של יו, שבעצם נועדו ליישר אותנו הנשים הסוררות, ולגרום לנו להתלבש בצורה ראויה, בצורה שלא תגביר יצרים, או תיצור איזשהו מתח מיני או משהו כזה, לא שזה באמת יכול לעזור, כי כולם בסוף בני אדם. ואתה יכול לראות לדוגמה עכשיו את הפשקבילים שתלויים ברחובות, בשכונות החרדיות. ולצערנו, הניסיון הזה לכפות על נשים, הוא מלווה אותנו לכל אורך הדרך. ואני לאט לאט ככה עברתי תהליך עם עצמי, והתחלתי, אתה יודע, להטיל ספק בדברים מסוימים. אם הייתי רגילה ללכת עם כיסוי ראש מלא, כמו שאתה יכול לראות בתמונות, אז פתאום אני עברתי לשלב. זאת את? זאת אני. דיימא! תקשיב, אני ממש מבקשת שתגנזו את הפרק הזה, לגמרי. לגנוז את הפרק. קודם כל, קודם כל, אני אומר לגיא, גיא, שיחקת אותה, כי את נראית יותר צעירה ויפה היום מאשר בתמונות הישנות. גיא, זה בן זוג שלי. את משתבחת... אני משתבחת עם השנים. את משתבחת עם השנים. וואו, תודה, איזה כיף לשמוע. נייס. אז הקטע הזה תשמרו, את זה לא להוריד בעריכה. אז בקיצור, עשיתי כזה תהליך עם עצמי, והיום אני כבר לא לוקחת הנחיות שמנחיתים עליי מלמעלה. אם זה אומר גרביים לגרוב, למשל בקיץ, שזה סוג של סיוט כזה, שאתה כל הזמן צריך ללכת למצוא את הגרביוני, ואתה לא מוצא את הזוג, ומי צריך גרביוני בכלל בקיץ בארץ ישראל? ברוך חם. והבעיה היא שהעיסוק הזה הוא עיסוק מאוד מאוד אובססיבי, זאת אומרת, יושבים רבנים, ולדעתי יש בזה סוג של סטייה, יושבים ויורדים איתך לפרטי פרטים, האם אפשר שיראו כאן מתחת לעצמות? האם אפשר שיש לי גם עוד איזו תמונה שהבאתי? האם אפשר שיראו את הכיסוי ראש צריך לחסות את העצם הראשונה פה, או את העצם השנייה בעמוד השדרה של האישה? וזה בעצם משהו שהוא לא צנוע בעיניי. מה אתה יורד לכאלה רזולוציות? מה אתה צריך להתעסק בזה בכלל? זה... להתעסק בעצמו, הם רק כל הזמן תחסים לנשים. בדיוק. והשאיפה שלנו שבאמת כל אחד מאיתנו ידע לעשות את השינויים שנכונים לו, ועם כל זה גם לשמור על אורח החיים שאותו הוא מבקש להשיג. אבל בעצם די לדבר על עצמנו, בואו נעבור לאנשים שעשו לנו את השבוע. אנשים
אוקיי. הפעם ילדת השבוע שלי, זו רעף אבו סווירה, ילדה בת 4, שבשבוע שעבר הובלה לבית החולים, לאחר שלקטה בדום לב, מעוצמת הפצצות של צה"ל. מדבר על ילדה מעזה. נכון, ילדה מעזה, היא נמצאת במחנה הפליטים נוסיירת, ושם בעצם קרה הדבר, המקרה העצוב הזה, שזו ילדה שבעצם אף אחד לא עשה עליה לא כותרות בעיתון, היא לא תפתח מהדורת חדשות, אף אחד פה לא ישמע ולא יכיר אותה ולא יזכור אותה, לא שבוע הבא וגם בשבוע הזה לא ידברו עליה, כי פשוט ילדה שלא מעניין אף אחד, היא ילדה בעזה, היא נולדה בזמן. גם חשוב לשתדי וגם רוב הישראלים, אין להם ממד בעזה, אף אחד אין ממד, אין מקלטים. אז אם אתה מדבר על מה תכף, אני גם אספר לך עוד משהו. אני אומרת, מה שכואב לי, שהיא פשוט ילדה שנולדה בזמן הלא נכון, במקום הלא נכון, זה הכל. זה יכול להיות סיפור אחר לגמרי. הייתה יכולה להיות אולי הכוכבת שלך של עוד כמה שנים קדימה. אם הייתה נולדת באוקראינה והייתה ילדה אוקראינית, אז יכול להיות שפותחים את החדשות. ואולי אם היא הייתה נתינה של ממשלת ארצות הברית, אז מישהו היה מתעניין בה. אבל אזרחית של ארצות הברית. בכל מקרה, מה שנורא נורא כואב לי, שהילדים ואותם אנשים שהם חפים מפשע, הם בסופו של דבר ישלמו את המחירים מן הסתם הכבדים ביותר. היא לא יכולה עכשיו ללכת ולהיכנס לתוך מנהרה ולהתחבק כמו אותם טרוריסטים, והיא לא יכולה עכשיו לברוח אולי כמו סינואר ואין לה שומרי ראש, והיא בסוף תשלם את המחיר, והיא לא הילדה היחידה. בואו נזכור גם עוד קורבן שלנו במלחמה הזו, קורבן בצד הישראלי, תמר חיה טופישבילי, ילדה בת 9, שגם כן, בזמן שכולם רצו לממד, היא גם כן לקטה בליבה ונפטרה. מקרים מאוד מאוד... שתי הבנות מתו מפחד, שתי ילדות מתו מפחד. שתי בנות מתו מפחד, מתו מפחד, ותחשוב, אין מתו, אבל כמה עוד אנשים חיים בקרבנו, והם פשוט מתהלכים עם פוסט-טראומה, עם חוויות טראומטיות לא מעובדות, בגלל שנאה ואיבה וסכסוך, ושאנחנו בני האדם לא מצליחים להתגבר מעל המלחמות האלו של טריטוריה ושל קרבות, שזה נשמע כל כך פרימיטיבי, אבל זה נמצא גם היום במאה ה-21. שלא נדע, אמן שזה יהיה הקורבנות האחרונות של המלחמה הזאת. תשמעי, אני קצת יותר אופטימי ממך, היום אני מביא דמות קצת אחרת. היום אני מביא את עזיז אבו סארה, ממזרח ירושלים, שמה שמיוחד בו, שהוא שותף ואח למעוז ינון, שגם דיברתי עליו באחת התוכניות שלנו. ואותו גם פגשתי אישית את עזיז, ואת מעוז ביחד. מה שמיוחד בסיפור של עזיז, שהוא איבד את אח שלו, תייסיר, אללה ירחמו, בגיל 9. הוא היה בן 9, ואח שלו היה עצור, ואפילו נשפט בבתי סוהר ישראלים. ואחרי תקופה שגם עינו אותו בבתי סוהר, הוא נפטר. אני קורא לזה נרצח, לא משנה איך תציגי את זה. אבל מה שכאילו נתן לי את הנקודת תקווה ואת האור, שראיתי את עזיז, שהוא אמר, אני בחרתי לא להשתמש באלימות. בחרתי לא לנקום, אלא לחלום. זה המשפט שאמר לי. בחרתי לא לנקום, אלא לחלום. ולשמוע פלסטיני, ולשמוע בן אדם בתקופה הזאת, שהחליט, שתדעי לך, הוא גם היה מהראשונים, שיצר קשר עם מעוז ינון, אחרי רצח ההורים שלו. הוא אמר לי, בשמינית שיעי לאוקטובר הוא כבר דיבר עם מעוז, הוא בא לנחם אותו, ומאז הם כמו צמד חמד. הם היו אצל האפיפיור, הם טסים בעולם, עשו תד, עשו כל מיני דברים ביחד ועדיין אנשים עושים. אנשים כאלו אנחנו צריכים. והם... שלוקחים את הכאב ויודעים להתמיר אותו לדברים של הרבה יותר חיוביים. ומבחינתי נולדים פה מנהיגים שלפי דעתי יהיו המנהיגים שלנו בעתיד. הם אפילו עשו תוכנית שקוראים לזה שלום עד 2030. לא ב-2030, עד 2030. וזה אנשים שפשוט נותנים לי תקווה ואור בחושך הגדול שאנחנו נמצאים בו. אז אנחנו נחזיק להם אצבעות. אמן, אמן. ועכשיו אפילו בשבוע כזה אנחנו לא נוותר על המתנות. קצת אופטימיות? אופטימיות קצת חובה, חובה. יאללה. קדימה, וואו, וואו. בום, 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 בום. הפעם אתה תקבל מתנה ראשון. אוקיי. והמתנה שלי מאתגרת. אוקיי. אני הולכת לעשות לך מבחן, אני אציג כאן כמה כיפות. אוקיי. ואני אבקש ממך לנחש איזו כיפה תתאים למתנחל, ואיזו כיפה תתאים לבחור מגבעת שמואל. גבעת שמואל, אוקיי. כן. אוקיי, אני כבר קדימה. יכול לנחש. אני מניחה אותם כאן על השולחן. אני כבר יכול לנחש. בואו נראה. אוקיי. זה בברור לשאול. וכיפה שחורה למי? לא, לא, תחזירי, כיפה שחורה זה חרדים וזה, אני כבר יודע. אין, הוא מכיר אותנו. אוקיי, טוב. המתנחלים שראיתי, זה לא, זה אופנתי מדי. פחות מתאים. זה לילד חרדי ממוצע. כן. אני מתבלבל בין שלושת אלה. ילד מודרני חרדי, כן. בין שלושת אלה. יש את הראשונה, ויש את השנייה, ויש את השלישית. עכשיו, פה ראיתי גם דוסים קצת, שהם נקרא לזה הדתיים לאומיים.
גם תגיד, אתה בטוח כאלה? שאתה מוסלמי? כן, כי לפעמים מרגיש לי שאתה יותר יהודי ממני. אני מוסלמי, אבל אני אוהב את כולם, זה ההבדל. אני אוהב את כולם, קיצור. זה נראה לי פחות, אז אני נראה לי זה אחד משניהם. יפה. אחד משניהם, המתנחל האחרון שראיתי, את האמת לבש דבר כזה. מי לבש? מישהו שאתה... מתנחל שראיתי, לא, נסעתי לשטחים וראיתי פשוט אחד מהם מלובש. אז צדקתי? היית מעז לשים אתך את הכיפות על הראש? אני? לשים כיפה על הראש? לא, אני לא אעשה כי אני מכבד את הבן אדם השני, כן? אני לא יהודי, וזה קצת לא לכבד. סתם מסתלבט על סלמנים. למה לא לכבד? זה מסתלבט, למרות שאת יודעת, גם אני שם את זה, אומרים שאני נראה קצת... אתה נראה צדיק. אני נראה צדיק, או נראה, אמרו לי איזה מישהו בבית סוהר שפתאום חזר בתשובה, לא יודע. התחזקת. צדקתי? יפה, צדקת, יש לך את זה, אבל אני רוצה לדעת מי זה הבחור מגבעת שמואל. זה הייטקיסט מגבעת שמואל, תמצא לי אותו. אני אחפש לך, אבל וואלה. טוב, אז זה כיפה שלה, גם ההסדרניקים, הכיפות הגדולות, הסרוגות האלה הצבעוניות עם הפאות, גם של נוערי הגבעות עם הפאות הארוכות המסתלסלות. אבל תמצא לי את הבחור הזה, הייטקיסט כזה, שם איזה כיפה זרוקה קטנה בצד. מי זה? נו, איזו כיפה זו? של זאת? לא. לא, לא, הגזמת, הוא יהיה כזה. יפה. בדיוק, זה הכיפה, אנחנו קוראים לזה גם כיפת פקק. משהו קטן, אתה מחביא אותו כמו של בנט כזה, ששמתי משהו ושכחתי והלכתי. ויש לנו כמובן את כיפת השמיים גם. היהודים עם הכיפה של כיפת השמיים. עכשיו אני מחכה למתנה שלי. טוב, יאללה, מוכנה? ברור, תמיד. מה אני מחזיק ביד? וואו, אני מרגישה שחזרתי קצת לגן. מוזיקה שמח, זה טוב. אז אני מוזיקאי. כלי נגינה, אוקיי. זה סוג של כלי נגינה, קוראים לזה שייקר. אבל זה שייקר ביצה. איזה יפה. שאת יודעת שסתם את שיר קטבי. לאיזו תרבות זה שייך? זה שייך לתרבות הערבית. לא, זה מוזיקאים, זה תרבות המוזיקאים קוראים לזה. וזה כאילו, אתה יודע... המוזיקה מאחדת את כולנו, תום. כן, וזה סתם עושה קצר. איזה יפה זה. כן, את יכולה להחליט ככה. אז אני מביאה את זה הביתה, הילדים כאילו כל היום חופרים לי עם זה, נכון? לא, אל תתני להם, אני רוצה שתלמדי קצת מוזיקה אולי, ואולי בשבוע הבא תפתיעי, תעשי איזה קטע מוזיקלי. או באחת התוכניות. אני בעד. תגיד, עכשיו אנחנו נתאמן קצת על קטע ריקוד? את באמת רוצה? ברור. טוב, יאללה. אין לך ברירה. יאללה. תלמד אותי. תזכרי, צעד ראשון קדימה. לא, תעמדי ככה. הידיים ככה, יאללה, צעד ראשון קדימה, לוקחת ימינה, סוגרת מיידית. קוראים לזה קופסה. ניפגש חבר'ה בשבוע הבא, בשורות טובות יותר. אמן ואמן. ואני ממשיכה איתך בשיעור פרטי. אמן, אמן. תקשיב, אני מזייפת חופשית.